במועצה, במליאה, ב-18 לאוקטובר, אם מביאים החלטה של שיפוץ המגרש בדיונים במיליון וחצי שקל, כל החברי מליאה פה אחד מצביעים בעד. דוד. לא, אני פשוט רוצה לראות את הזווית שרוסלן מצלם את המשחק הזה, שאני... זה בסדר, רוסלן. זווית טובה, אנחנו נראה אחרי זה סבבה. ביי, נהנה. יאללה! תודה. מה נשמע? מה זה, קמו מתחרים? לא, קמו מתחרים. אני צוחק, קמו מתחרים. שלום, נועה. שבת שלום. שלום, נחת. לון שלך, ראשון. ראשון. יאללה, קורא. תקרא את זה, תקרא. אתם עושים בסדר. נועם, עכשיו היה טוב.
טוב מאוד, טוב מאוד.
טוב אלו, תצא אליך, אתה יכול לעשות לי טובה, תפתוח לי את המלכים? טוב, טוב מאוד, לאפה, אולי לה. טוב, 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 שלך, שלך! ארץ רוץ קדימה. קח לו. לחץ, לחץ אליהם, לחץ. תסביר! יופי! רד, תבקש חילוף, רד. קח לו אלון, קח לו, תורד! תורד, עוד אחד! עוד אחד, יופי! טוב מלחמה, יופי אלון! תפתחו לו פה!
צחי עלי, תכנסו על עכשיו, תכנסו על הבצל, יום! אני 10, 10, 10. אנחנו פה! בוא, בוא, בוא! בוא, זה ריקול! טוב, אלון שלך! אורד! לא אחורה, לא אחורה, לא אחורה! עוד אחד! אדוד! יאליק! לך! רוץ, רוץ! ילד ילד! לך זיקו! לך! יאללה, ארז, קח לו! שבון. אה, זה מה שאתה אומר. זה מה שאתה אומר. نفخنا الباص العموس هذا يا جماعه كبرت احكي لكم كل اللعبه مش معنا بالصاره امبارح هذا والله والله دايخ انا دوخه يا روح يا عنين يا بس يا תלכי לשליח בחוץ. יונה, טוב. אני פותח לו. איזה יותר, אני גם על זה. טוב, זה, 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 זה. כך אביא עכשיו, כך אביא. טוב. טוב, טוב. טוב, יאלי. כל הכבוד, יאלי. שלך! שלך, אלון! טוב, טוב! יופי, יופי! יפה מאוד! וואלה!
שלום. טוב, טוב, טוב. טוב מאוד. Yeah.
Thank you.
תעשו משהו, גם טוב. גדול! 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 וואי, הם עברו את כולם. רוחב, רוחב! עיניים, עיניים, יופי, ריכוז, כל הכבוד! לא לוקח לחרן!